שוב שלום לכם אחים ואחיות, אנחנו ממשיכים היום את הלימוד בסדרת המסרים על שמונה מקדשי אדוני. והיום נדבר על המקדש החמישי. המקדש החמישי זה מקדש שונה מארבעת המקדשים הקודמים, בכך שהוא נבנה מאבנים חיות. זה אנחנו. ואני רוצה להראות לכם צרור של פסוקים שמדברים על המקדש הזה. אז נתחיל קודם כל בבשורת יוחנן פרק ב' פסוק 19. בבשורת יוחנן פרק ב' פסוק 19 ישוע אומר לאנשי יהודה, אלה שהתווכחו איתו, הפרושים, האחרים, הכהנים הגדולים. ויען ישוע ויאמר עליהם, הרסו את ההיכל הזה ובשלושה ימים אקימנו. והוא דיבר על הגוף שלו. הוא אומר, תהרסו את הגוף שלי, קורא לגוף שלו היכל. ולמה היכל? היכל היה המקום שבו רוח הקודש שכן, ואנחנו יודעים איך רוח הקודש צלחה כיונה על ישוע, מאז שהוא יצא מהטבילה. הוא מגדיר את עצמו כהיכל. דבר אדוני מגדיר אותו כאבן היסוד, וכראש פינה, ואותנו כאבנים שנבנות אחת על גבי השנייה. באפסים פרק ב' פסוקים 19 עד 22 כתוב, ובו נבנים גם אתם להיות משכן אלוהים ברוח. חלק קטן זה פסוק 22, אפשר לקרוא את כל הקטע אפסים פרק ב' פסוקים 19 עד 22. ובראשונה לקורינטים פרק ג' כתוב לנו, הלא ידעתם כי היכל אלוהים אתם, ורוח אלוהים שוכן בקרבכם. אז אנחנו היכל של אלוהים, כי רוח אלוהים שוכן בקרבנו. זה מה שהופך אותנו להיכל. עוד פסוק שמדבר על כך שאנחנו נבנים כאבנים חיות, נמצא בראשונה לפטרוס, פרק ב', פסוק 5. ונבניתם גם אתם כאבנים חיות לבית רוחני. אבנים חיות שנבנים לבית. מי הוא הבונה של הבית הזה? ישוע הוא הבונה. ולצורך זה נפנה דווקא לתנך, לשמואל ב' פרק ז'. בשמואל פרק ב' פרק ז', פרק 7, יש לנו את הנבואה שדוד קיבל לגבי שלמה, הבן שלו, שיבנה את בית המקדש, אבל אנחנו רואים מהנבואה שהיא רחבה יותר, בשלמה זה יתגשם אך ורק בחלקו, כיוון שהנבואה הזאת מדברת על משהו מעבר למה ששלמה היה ועשה, היא מדברת על המשיח. נתן הנביא בא לדוד, והנה המילים שהוא אומר לו, אני מקריא את זה מפסוק 12 ועד 17. כי אם לאו ימיך ושכבת את אבותיך, והקימותי את זרעך אחריך אשר יצא ממאיך, והכינותי את ממלכתו. אוקיי, אז ישוע יצא מזרע דוד. יש לנו את השושלות שלו גם מצד של יוסף וגם מהצד של מרים. ברית החדשה. הוא יבנה בית לשמי, וכוננתי את כיסא ממלכתו עד עולם. בעוד המלכות של שלמה הסתיימה מזמן, המלכות של ישוע תעמוד לנצח. ולכן הנה לנו כבר דוגמה ראשונה של נבואה כפולה שהתממשה רק בחלקה בשלמה. ואז הוא ממשיך ואומר, אני אהיה לו לאב והוא יהיה לי לבן. שלמה לא היה בן אלוהים, ישוע היה בן אלוהים. אשר בהאבותו, והוכחתיו בשבט אנשים ובנגעי בני אדם. בהאבותו, כשהוא יהיה לאבון. אנחנו יודעים שכשישוע הלך לצלב, הוא לקח על עצמו את האבונות, את החטאים של כולנו, והפך להיות לחטא עבורנו, במקומנו, למרות שהוא לא חטא. לכן כתוב, אשר בהאבותו, כשהוא הופך לאבון, והוכחתיו בשבט אנשים את ישוע עיקו בשוט ובנגעי בני אדם באגרוף, ירקו עליו והשפילו אותו, לעגו לו והפשיטו אותו. כל הדברים האלה לא קרו עם שלמה.
וחסדי לא יסור ממנו כאשר אסירות מעם שאול אשר אסירות מלפניך. ונאמן ביתך וממלכתך עד עולם, לפניך כסאך ינכון עד עולם. שוב שלוש פעמים בנבואה הזאת אנחנו מוצאים את העד עולם, עד עולם, עד עולם. וישוע הוא מלך המלכים שיהיה מלך לנצח. ככל הדברים האלה וככל החיזיון הזה, כן דיבר נתן אל דוד. וכך פה אנחנו רואים שישוע הוא בונה, הוא יבנה בית לשמי. ישוע הוא הבנאי שלנו שבונה אותנו כאבנים חיות. אנחנו ממשיכים בראשונה לקורינתים פרק ו' פסוק 19. כתוב, או הלא ידעתם כי גופכם הוא היכל רוח הקודש השוכן בקרבכם, אשר קיבלתם את האלוהים, וכי לא לעצמכם אתם. הגוף שלנו הוא היכל רוח הקודש. זה כתוב בצורה הכי ברורה, בגלל שרוח אלוהים שוכן בנו. אנחנו שייכים לכן לאלוהים. הוא קדוש, ואנחנו נקראים להתהלך לפניו בקדושה. עוד כתוב באפסים ג' 17, אפסים ג' 17, שישכון המשיח בלבבכם באמונה. וגם כתוב בראשונה לפטרוס, פרק ב', פסוק 5, ונבניתם גם אתם כאבנים חיות לבית רוחני. תראו כמה הרבה פסוקים יש לנו, אני חזר על הפסוק הזה, כמה פסוקים יש לנו שמדברים על בית רוחני, על אבנים חיות. ובבשורת יוחנן, פרק 14, פסוק 23, כתוב ככה, ישוע אומר, איש כי יאהבני ישמור את דברי, ואבי אוהב אותו, ונבוא אליו ונשים אצלו מעונתנו. אם מישהו אוהב אותי ושומר את דברי, אבא שלי ואני, אלוהים, נבוא ונשים אצלו מעונתנו, אנחנו נגור שם, נשכון שם. זו המהות של בית מקדש, הנוכחות של אלוהים, השכינה של אלוהים שנמצאת שם. ישוע גם אמר, במקום שבו שתיים או שלושה נאספים בשמי, שם אני נמצא בתוכם. אז בעוד שבמקדש שבנה שלמה ואחרים הגיעו אלפים, עשרות אלפים, מאות אלפים של אנשים בשלושת הרגלים, ושם האלוהים היה בקודש הקודשים, כשאלוהים הורס את בית המקדש, הוא אומר ביחזקאל פרק י' פסוק 16, הוא אומר משהו מעניין מאוד, יחזקאל פרק 11, פרק י' פסוק 16, לכן אמור, כה אמר אדוני אלוהים, כי הרחקתים בגויים וכי הפיצותים בארצות, ואהי להם למקדש מעט בארצות אשר באו שם. אלוהים אומר, כשאתם תצאו לגלות, כלומר בית המקדש יארס, אני אהיה לכם למקדש מעט. מעט אנשים מתקבצים ביחד ומהווים מקדש. זה בעצם מצד אחד, על זה בנוי הבית כנסת, כל הקונספט של הבית כנסת, מקדש מעט. אבל בעצם ישוע אומר, מקום ששתיים או שלושה נאספים בשמי, זה שתיים או שלושה עבדים חיות, אני נמצא בהם, בכל אחד מהם, שם אני נמצא. וזה המקדש מעט, ממש מעט. זה לא עניין של מניין, ולא שום עניין אחר, שתיים או שלוש אנשים. כי כל אחד מהם מביא יחד איתו את ישוע בתוכו, וזה הופך למקדש מעט. אז אנחנו ראינו את כל הפסוקים האלה שמדברים על המקדש החמישי. מחר אני אוסיף עוד כמה נקודות מעניינות על המקדש החמישי הזה. נאחל לכם יום טוב, אחים ואחיות יקרים. שלום שלום.